טוב חברים, דבר אחרון שאני רוצה לעשות אתכם זה הודעות שגיאה שיהיו לא ב-HTML אלא יהיו בקוד. אני רוצה לקחת את כל הודעות השגיאה האלו ולהעביר אותן לקוד וככה יהיה לי יותר שליטה עליהן ואני אוכל גם להטעין אותן לדוגמה מהשרת ובשפות שונות. רוצה שאת הלוגיקה של הודעות שגיאה להעביר לתוך הקלאס. אז uh, כדי לעשות את זה בואו נעשה איזשהו משתנה עזר נקרא לו name name error message שיהיה איזשהו string וכאן ייכנסו הודעות השגיאה שצריך להציג חוץ מזה גם נעשה משהו שלרוב יגיע מהשרת name error messages כאילו הודעות name error messages וזה הולך להיות אובייקט שיש לו את השדות זה המפתח וזה הערך, מפתח, כאילו שם מאפיין וערך שלו name וvalue זה למעשה האובייקט שאמור תאורטית להגיע מהשרת שבו עבור כל שגיאה כתוב מה הטקסט שלה בשפה, כרגע זה רק אנגלית Forbidden name זה שלנו, שמשתלב יפה, או, oh, יש לנו פה בעיה שאנחנו צריכים את ה-value, טוב, ב-value נטפל אחרי זה, אז יש לי פה error message שיוצגו על המסך, אז אני מעיף את כל ההודעות השגיאה האלו, ואומר לו שיציג רק את זה. גם את הלוגיקה הזאת אני ארצה להעביר לשם, אז גם אותה אני אעביר לשם, לתוך הקלאס שלי, אז כאן אני אעשה רק ngev שיבדוק האם הדבר הזה בכלל קיים, ואם הוא קיים הוא יציג אותו. זה הכל. שימו לב איך הורדתי את כל הטיפול בהודעות שגיאה מ-HTML, העברתי הכל לקלאס. יפה מאוד. עכשיו נשאר לי רק לעשות פונקציה, שבוא נעשה אותה פה למטה, מתחת ל-NG אוני פה למטה. נקרא לפונקציה הזאת Set messages. Set messages, והיא זאת שבעצם תכניס לתוך משתנה הזה משהו מכאן. אוקיי, עכשיו השאלה זה איך אנחנו נעשה את זה. כדי שנוכל לעשות את זה אנחנו צריכים קודם כל לעקוב אחרי השינויים שקוראים לנו בפורם. אז איך אנחנו נעקוב אחרי השינויים שקוראים לנו בפורם? כמו שעשינו לפני כן, זוכרים פה? Value Changes, עקבנו אחרי Value Changes ועשינו אליהם Subscribe אז אנחנו עושים אותו דבר, רק הפעם הקונטרולר שלנו יהיה על ה רק על השם אנחנו כרגע מטפלים בו. אז אני עושה לו check out get שם, value, subscribe, value, changes, כאילו על כל השינויים שקורים לרכיב הזה, תעשה subscribe, וכל פעם שמגיע לך ערך עם שינוי, תפעיל לי את הפונקציה set messages, ותעביר אליה את ה-selected value, אז קודם כל אני רוצה פה את ה-selected value, נעביר לפונקציה את הפרמטר selected values, מסוג string, ונעביר אליה גם את הרכיב עצמו, את ה-controller, כי אני צריך לבדוק כל מיני תכונות שלו, אז אני צריך למעשה את הקונטרולר עצמו אז נקרא לזה form control וזה יהיה abstract control. abstract control זה יכול להיות גם fame control כמו שעשינו לפני כן, כן? אני צריך את הקונטרולר כדי לבדוק האם נגעו בו או לא נגעו בו, האם הוא dirty, לא dirty, לא רק את הערך, גם את ה- לעשות עליו כל מיני בדיקות. אז איך אני אעביר את הקונטרולר הזה? או שאני יכול לעשות לו get, אתם יודעים מה? אני אעשה לו גט, אני אעשה לו גט וזהו. אני יכול לעשות ככה, אני מכריז על משתנה ומשייך לו איזשהו ערך. האופציה השנייה שלי זה לקחת את הדבר הזה ולשים אותו כאן כפרמטר פסיק ופרמטר ואז בפונקציית set messages אני מעביר את שניהם, זה שתי האופציות שיש לי, בואו אני אראה לכם את שניהם, או ככה או ככה. עכשיו הייתי עושה את האופציה הזאת אם הייתי מוציא את ה-set messages לאיזשהו סרוויס חיצוני, אז הייתי צריך להעביר לו גם את הקונטרולר, אז שתי השיטות הן טובות, ככה לעשות, ואז לקבל אותו פה כפרמטר נוסף כאן. טוב, אני משאיר לכם פה את שתי השיטות על המסך, שתדעו, בואו נעשה אותו form control. <אח> צריך פה לא לסגור את הסוגריים. abstract control הוא יכול להיות גם form control וגם group control, הוא למעשה יכול להיות כל סוג של control מהקבוצה הזאת. הנה רוצה אותו abstract control. טוב, אז קיבלנו את שני הערכים האלו לפונקציה, למעשה איזה controller ואיזה value יש לו. יש הרבה דרכים איך לעשות את זה, קודם כל אנחנו רוצים לאפס את, את ההודעות הקודמות, למקרה שיש שם איזושהי הודעה קודמת. לבדוק האם from control דיורטי, אם אף אחד לא שינה אותו, או שעוד לא הייתה הוראה להציג את כל ההודעות השגיאה, אני רוצה להציג הודעות שגיאה רק אם הייתה הוראה להציג את כל ההודעות השגיאה או שמישהו שינה אותו, וגם